רגע, רפואה אסתטית היא לא משחק ילדים. כשמדובר במראה שלכם, המקום לסמוך עליו הוא השירות לרפואה אסתטית ברמב״ם. הניהול המקצועי של היחידה מופקד בידיו האמונות של פרופסור יהודה אולמן, מנתח בעל שם עולמי אשר ייסד ומנהל את השירות לרפואה אסתטית ברמב״ם. רפואה אסתטית היא רפואה לכל דבר ועניין, ולכן תחת מטריית הביטחון של בית החולים רמב״ם אנחנו מעניקים יחס אישי, צמוד ובמקצועיות הגבוהה ביותר. שירותי הרפואה האסתטית הניתנים במסגרת המחלקה לכירורגיה פלסטית כוללים ייעוץ וטיפול בכל התחומים שיש לרפואה האסתטית להציע, החל מטיפולים קלים כהזרקות לפנים, פילינג וטיפול בנגעי אור באמצעות לייזר וכלה בניתוחים אסתטיים מורכבים. הליווי המקצועי והיחס האנושי שהמטופלים מקבלים אצלנו במחלקה מאפשר להם חזרה לשגרת חייהם. עולם הרפואה האסתטית מציע היום מגוון של טיפולים ושיטות, ועל כן היום יותר מתמיד חשוב לבצע אותם במרכז בטוח, אמין ומקצועי. שירותי רפואה אסתטית ברמב״ם מעמידים לרשותך את כל מערך הגיבוי הנדרש 24 שעות ביממה. הציוד הרפואי המתקדם ביותר, חדר אשפוז חדיש ומפואר וצוות רפואי מקצועי ומנוסה. הקמת השירות לרפואה אסתטית יסודה בתפיסה שגם רפואה אסתטית ראוי שתינתן במסגרת מוסד רפואי מוכר ובטוח שיכול לתת מענה מיידי לכל מצב. במחלקה נעשה שימוש בטכנולוגיות הרפואיות המתקדמות ביותר, תוך הקפדה על כללי האתיקה הרפואית, דיסקרטיות ובטיחות המטופלים. כדי להיות רגועים ובטוחים, אנחנו מזמינים אתכם לקבל שירות אסתטי במרכז לרפואה אסתטית בבית החולים רמב״ם.